זהו התחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. היום הזה הוא התחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת. אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך הדרך. אל תפחד עכשיו, אם לא היום אולי עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, כשהתקווה תשמור עליה. מה יהיה מחר? אני שיודע. בעצם זה שלא נשברת. אל תתייאש עכשיו, האמונה אותך שומרת. אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה עברה עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, אני יודע.